ברוכים הבאים למיני פודקאסט של רוגבי בעברית. איתכם דור ז'לזו, מנהל החשבון רוגבי בעברית בטוויטר, מוזמנים לעקוב. עכשיו אנחנו גם בספוטיפיי, אז אתם פשוט מוזמנים לחפש רוגבי בעברית, זה די פשוט, אז גם אתם מוזמנים לעקוב שם. היום אנחנו מגיעים לבית ב', בית המוות, זה כנראה הבית שהכי קשה להכריע בו מתעלה לרבע גמר. והרי הנבחרות, דרום אפריקה, אירלנד, סקוטלנד, טונגה ורומניה. זה דרום אפריקה, הספרינגבוקס, כמו שהם ידועים, אלופת העולם הנוכחית, שיאנית הזכיות ביחד עם ניו זילנד, 3 זכיות לכל אחת. הסיפור של הספרינגבוקס, לפחות בתקופה המודרנית, הוא סיפור של מדינה שלמה, כמו שדיברנו על זה בפרק הראשון, דווקא למרות ההשפעה הבריטית מן הסתם על דרום אפריקה, דווקא הרוגבי תפס תאוצה בעיקר בקרב האפריקנרים, שרובם לא ממש אהבו את הבריטים, ורוגבי הוא בעצם חלק בלתי נפרד מהזהות האפריקנרית של הבעלי חוות, בחקלאים, וזה טוב, כמובן שזה טוב, וזה כמובן שזה לרע. לא צריך, יש כמה ליגות בדרום אפריקה, אבל הליגה הכי חשובה היא בעצם הקרי קאפ, ששנה שעברה חגגה 130 שנות פעילות, שזה מטורף לחשוב על זה, שזה 130 שנה ברצף. אבל מה שעכשיו בעיקר חשוב זה שנדבר על הנבחרת של עכשיו, על השנים האחרונות, כי גם דרום אפריקה, אפשר להגיד כמו צרפת, או עברה בעצם שינוי מסיבי. גם לספרינגבוקס הייתה תקופה לא טובה בערך באמצע שנות ה-10, זאת אומרת מ-2010 עד 2018, משהו כזה. השיא של התקופה הלא טובה הזאת הגיע בעצם בהפסד ההיסטורי ליפן באליפות העולם ב-2015. ועל זה, על ההפסד הזה, או על הניצחון היפני, אנחנו נרחיב בפרק מיוחד. אבל היו גם הפסדים לנבחרות כמו איטליה, ה-All Blacks ניצחו את דרום אפריקה בבית, כאילו בדרום אפריקה עצמה, בתוצאות מאוד לא טיפוסיות, הייתי אומר. אבל קצת שנתיים לפני אליפות העולם ביפן, הגיע ראסי רסמוס, שחקן הספרינגבוקס לשעבר, והכניס לנבחרת הזאת משהו אחר. לאו דווקא מבחינת שחקנים, אבל הוא הכניס בהם כוח, הוא הכניס בהם אמונה. זה לא רק הצד הטקטי של הדברים, זה גם הצד המנטלי, והוא הכניס בהם את האמונה שהם יכולים לעשות את זה ביפן. ובעצם הבוקס, כמו שאמרתי, אלופת העולם הנוכחית, הצליחה לזכות בפעם השלישית באליפות העולם בטוקיו, ובאמת זכייה מרגשת, דיברנו על זה גם בפרק הראשון, אז אפשר לעבור למשהו אחר. אז הסטייל של דרום אפריקה, הסטייל של המשחק, סגנון המשחק שלהם, הוא בעצם שילוב של כוח בלתי מתפשר, זאת אומרת, בסקראם, בליין-אוט, פיזיות, 100%, אין כזה דבר, ובכל זאת, היא יכולה גם לשחק על מתפרצות, היא יודעת, יש לה שחקנים מהירים, עם יכולת דריבלינג, זה לא בדיוק דריבלינג, אבל משהו דומה, יכולת מצוינת, והם באים בפורמה מטורפת, כשהמשחק האחרון שלהם היה נגד ה-All Blacks, משהו כמו לפני שבועיים, בטוויקנהאם בלונדון, הבית של נבחרת אנגליה, והנבחרת בזהב ירוק פשוט השפילה את הקיום, 35-7, דיברנו על זה גם בפרק הקודם, וזה מתחיל לראות כאילו דרום אפריקה היא באמת הפייבוריטית עוד פעם. לעשות את זה ולשבור את השיא של הזכיות ולהגיע לזכייה הרביעית. אז הנבחרת הזאת היא נבחרת, היא יחידה, גם ברוגבי זה ספורט הרבה יותר קבוצתי מאשר ענפים אחרים, אני מניח. אז הנבחרת היא יחידה, אבל בכל זאת כשווה לשים עין על כמה שחקנים. יש מלא שמות בדרום אפריקה שהופכים את הנבחרת הזאת לאחת הנבחרות הטובות בעולם, אבל אני אוהב נעים דרופינג, אז אם אתם מעוניינים, אז מקזולה, מפימפי, ווינגר,
באמת יודע לתפוס כדורים מהאוויר, למצוא את החורים בהגנה כשצריך, באמת שחקן מכונת טרייז, מה שנקרא. במספר 9, הסקראם-האף, פאף דה קלרק עם השיער הזהוב, 1.70 מטר של באמת כוח, והוא לא מפחד להיכנס לריבים, עם אנשים שגבוהים ממנו בראש וחצי ואפילו 2 ראשים, וזה גם הסטייל, המשחק שלו תמיד בפנים, הוא תמיד נאבק על כל כדור, וגם הוא יודע להיות חכם כשצריך. עוד שחקן שבאמת הוא סוג של שם בית בדרום אפריקה זה אבן אצבף, לוק, זה התפקיד שלו. הר אדם, באמת 2 מטר, 3 סנטימטרים, ששחקן שמלוכלך, אבל שיודע לשחק את המשחק כדי להביא לנבחרת שלו את התוצאות הכי טובות. וכמובן סיה קוליסי, הקפטן, מספר 6, באמת, מעבר לתרומה הספורטיבית שלו, לספרינגבוקס, הוא גם התרומה התדמיתית של הנבחרת בקרב דרום אפריקה, היא תרומה באמת בלתי נתפסת. ואם שחקן כמו סיה קוליסי מגיע, קפטן, שחור, מגיע ומדבר בתקשורת על הניסיון שלו בתור מי שהגיע מהסלאמס להיות קפטן של הנבחרת, זה משפיע על ילדים שגם נמצאים באותו מצב כמו שקוליסי היה, כדי שהם ירצו לשחק ולהגיע ולעשות ולהשפיע. וזה באמת התרומה המסיבית של שחקן כמו סיה קוליסי והקפטניות שלו בעצם. אני מאמין, קשה לי לתת הערכה מדויקת, אני חושב שדרום אפריקה חזקה מאוד בתמונה, לפחות גמר. אני מאמין, יש מצב, לפחות גמר. אז ככה, לספרינגבוקס, משם אנחנו עוברים לאירלנד, שאירלנד מדורגת כרגע במקום הראשון בעולם, לפי הדירוג העולמי של וורלד רגבי. כמובן שהרוגבי הגיע לאירלנד דרך הבריטים, ששלטו בתקופה הזאת באי הברקת, מה שנקרא. אבל מה שמעניין זה שבאירלנד, 2 ענפי הספורט הכי פופולריים הם חובבניים, והכדורגל האירי הוא פחות או יותר חצי מקצועני, אז רוגבי הוא הספורט הרביעי בחשיבותו באירלנד, אבל הוא הספורט המקצועני הכי מפותח במדינה. והאירים מחלקים את הרוגבי אצלם ל4 מחוזות בעצם, לפרובינציות. לנסטר, שזה אזור דבלין אסיפה, באמת האזור, הפרובינציה הכי מצליחה בליגות, בליגה של אירלנד וסקוטלנד וווילס. אלסטר, שזה כמובן זה צפון אירלנד, זה בלפאסט. מנסטר, שזה דרום אירלנד, שזה לימריק וקורק, אלה שתי הערים הגדולות באזור. וקונקט, שזה גלווי, שזה במערב, אזור קצת יותר כפרי, שם יותר חוות, חקלאות. אין נבחרת צפון אירלנד ברוגבי, כולם משחקים תחת דגל אחד, ולנבחרת האירית יש לה המנון ספציפי משלה, Ireland's Call, שזה אחלה, נחמד, זה המנון לספורט, זה חמוד. ודווקא מה שמעניין זה שבזמן בשלושת המחוזות, בלנסטר, קונקט ואלסטר, רוגבי הוא סוג של, שוב, כמו תמיד, זה ספורט של האליטות. דווקא במנסטר, הספורט הוא ספורט יותר פופולרי אצל מעמד הפועלים, ולמנסטר יש להם אוהדים ממש ממש פנאטיים, ובאמת כיף לראות אותם כשהם מגיעים למקומות, לאירופה, לגמר, נגיד גמר אליפות, גמר הצ'מפיונס קאפ למשל. אז כרגע אירלנד היא אלופה 6 האומות, הנוכחית ב-2023, עם גרנד סלאם, היא מגיעה בשיא שלה, אבל גם ב-2019 היא הגיעה בשיא שלה ליפן. ברבע הגמר היא ספגה השפלה מול האול בלקס, וזה בעצם הכללה של האירים, הם אף פעם לא הצליחו לעלות לחצי גמר, תמיד תקועים ברבע הגמר. אבל אירלנד מאז 2019 אירלנד החליפה מאמן, אנדרו פארל, האנגלי ממוצא אירי, ובין היתר אבא של אורן פארל, קפטן נבחרת אנגליה, שזה תמיד מצחיק כשהם נפגשים אחד נגד השני. בעצם
אנדרו פארל לקח את הנבחרת הזאת וליטש אותה קצת יותר, הוא לא שינה בה כל כך הרבה, אבל הוא גרם לה להיראות באמת טוב מאוד. אירלנד נבחרת שיכולה לשחק, יש לה לפעמים פלר, אבל גם יש לה את הפיזיות הזאת. הייתי אומר, זה שילוב של צרפת ודרום אפריקה, בראייה שלי כאילו. יכול להיות שאנשים לא יסכימו איתי. אבל אירלנד מגיעה לטורניר עכשיו עם רצף ניצחונות של 15 משחקים. היא לא הפסידה מאז יולי 2022, כשהיא הפסידה לניו זילנד בניו זילנד, אבל היא ניצחה סדרה מול ניו זילנד, שזה פעם ראשונה שזה קרה בכמעט 30 שנה. אז יהיה מאוד מעניין. אז שוב, עוד פעם נתחיל קצת עם שמות, רק בשביל שתוכלו קצת לעקוב אחרי זה מישהו, אם זה מעניין. אז ג'יימס ריין, באמת לוק מלנסטר, שחקן באמת נותן עבודה, הוא שקט, הוא לא הייתי אומר יש לו איזה ניצוץ או איזשהו משהו מלהיב, אבל הוא עושה את העבודה בשקט. וזה מה שחשוב לאירים, והרבה מהם חושבים שהוא לא מערך מספיק בקרב חובבי הרוגבי בעולם. עוד שחקן, פלנקר או מספר 8 גם לפעמים, ג'וש ונדרפליר, ועם שם כזה הייתם חושבים שהוא איזה דרום אפריקאי מתאזרח, הוא גם משחק כמו אחד כזה, אבל ונדרפליר הוא אירי בנשמה עם משפחה הולנדית, באמת היה שחקן השנה של וורלד רגבי ב-2022, באמת גם נותן עבודה, יודע לקרוא את המגרש, יודע למצוא את החורים האלה, באמת חיה בברייקדאון, הוא תמיד תופס, תמיד מצליח להוציא מזה משהו. אז כן, ג'וש ונדרפליר זה שם שצריך לשים לב אליו. מק הנסן, ווינגר, שחקן כנף מאוסטרליה במקור, אבל עם אמא אירית שגידלה אותו על נבחרת אירלנד, הוא החליט לנצל את ההזדמנות ולחזור למדינה של אמא שלו ולשחק באירלנד במקום באוסטרליה. שחקן כנף באמת מרשים, עם יכולת אווירית מצוינת, ויודע לעשות טרייז כשצריך, באמת ברמה גבוהה מאוד, ואחד השחקנים באמת הכי מלהיבים בנבחרת הזאת. ואחרון חביב זה ג'וני סקסטון, הקפטן. לא היה ברור אם יגיע לאליפות הזאת, היה קצת בלגן בגמר של הצ'מפיונס קאפ, של גביע האלופות, וגם, הוא בן 38, הוא מוביל את הנבחרת לניסיון אחד אחרון, זאת הפעם האחרונה שהוא ישחק, אחרי האליפות הזאת הוא פורש. אז זה יהיה מאוד מעניין. אני חושב שברגע שסקסטון יפרוש, יהיה קצת בעיה לאירלנד בעמדה שלו בתור פליי-האף, מספר 10. אין איזה מישהו שככה יכול להחליף אותו שם, וזה יכול לעבוד בעיה לאירים בהמשך הדרך. לדעתי, שמעתי הימורים שאירלנד יכולה להתקפל, לא להגיע אפילו למקום שני. אני מאמין שהיא תעשה פה משהו, אני מאמין שהיא תוכל אפילו לצאת מקום ראשון. זה הכל תלוי בדרך שהיא הולכת לשחק, ובאמת בתנאים, ובאמת זה הכל תלוי בתכלס. אז סקוטלנד, עלינו קצת צפונה, חצינו את הים, ובעצם בסקוטלנד מרכז הרוגבי נמצא באדינבורו, שזה די עיוני, ותמיד, וכמו בהרבה מדינות, זה באמת רוגבי תמיד היה ספורט של האליטות, אין מה לעשות, ככה זה. ובאדינבורו שוכן האצטדיון הלאומי של סקוטלנד מריפילד. סקוטלנד היא כנראה, ביחד עם אנגליה, שתי הנבחרות הכי ותיקות בעולם. המשחק הראשון בהן מתרחש ב-1871, ובעצם זה היה המשחק הראשון בין שתי נבחרות בכל ספורט שקשור לפוטבול, זאת אומרת כדורגל, רוגבי, מן הסתם אמריקה פוטבול, כאילו לא יודע. אז כל משחק שקשור לפוטבול, זה המשחק הראשון שנערך בהיסטוריה, זה היה בין סקוטלנד לאנגליה. סקוטים, לא ברור מה איתם בדיוק, בשנים האחרונות הם נעים בין הצלחות באמת גדולות ובין כישלונות מפוארים. את אנגליה מנצחת נגיד 2 ברציפות, וזוכה בגביע קלקוטה, ב6 האומות.
וב-2019 הם לא הצליחו להפיל לרבע גמר, בעיקר בגלל יפן, שזה באמת, אנחנו נדבר על יפן בהמשך. אבל זה המשחק הזה שסקוטלנד הפסידה ליפן ב-2019, באמת הייתה השפלה לגאווה הסקוטית, וזה גם הפך למשחק, זה הפך את היפנים לנבחרת ששווה פתאום בין הנבחרות הגדולות. ועכשיו סקוטלנד שוב נופלת על בית שבאמת בית קשה מאוד. אני לא מאמין שיכולה לעלות. היא איבדה את הקפטן של סטוארט הוג שהחליט לפרוש בדיוק כמעט חודש לפני אליפות העולם, והוא היה מאוד משמעותי לנבחרת סקוטלנד. אבל שמעתי מהאנשים שהכל יכול לקרות תכלס. סקוטלנד יש להם את האיכות עדיין. אולי שמעתי אנשים שאומרים לי שהיא יכולה לספק את הסחורה במקום אירלנד ולסיים במקום השני. אני בספק, אבל יכול להיות. שחקנים ששר וצריך לציין, דואן ונדר מרווה, הווינגר הדרום אפריקאי שבחר לייצג את סקוטלנד. שחקן, באמת, ווינגר, כמו שאמרתי, מסיבי, באמת, הוא גבוה, 1.90 כמעט, ובאמת סוס עבודה, וקשה, לפעמים זה מוזר שהוא לא משחק בכלל בקווים הקדמיים, והוא בכלל בצד מאחורה. עוד שחקן, באמת, שהוא קבוע בסקוטלנד, היימיש ווטסון, באמת סוס עבודה, לא מפסיק לי לעבוד, נלחם על כל כדור, אנגלי במקור, משפחה סקוטית, עוד שחקן צעיר, קאמון רדפאת', 23, סנטר מבטיח, יודע למצוא חורים בהגנות היריב, בשביל להגיע לקו הטרייב, והוא באמת מספק את מה שצריך. ואחרון חביב פיל ראסל, זה באמת הכוכב של הנבחרת, אחד מהשחקנים היותר אקסטרווגנטיים ברוגבי העולמי, חכם, באמת חוכמת משחק, אבל משוגע כמו שסקוטי יודע להיות משוגע. אני אישית, אני אתן לסקוטלנד במקום שלישי. אבל אם תהיה הפתעה, אל תבואו אליי בטענות. אז זה הסקוטלנד. אנחנו עוברים לטונגה, נבחרת רביעית, בעצם זה הנבחרת הראשונה מהאיים הפסיפיים שאנחנו מדברים עליה. הרוגבי בטונגה הוא לא רק ספורט, הוא לא רק משהו תרבותי, הוא גם סוג של הכנסה כלכלית. כשהרבה שחקנים מהאי משחקים בחול, אז הם שולחים כסף למשפחות שלהם בטונגה, וזה באמת תופעה מעניינת מאוד. הבעיה באמת בטונגה שהשחקנים צעירים עולים רק לבית ספר לשחק, ישר יש סקאוטרים מאוסטרליה וניו זילנד שגונבים אותם במהירות, והם משחקים אצלהם, ועוברים כמובן למדינות האלה, ודווקא רגבי ליג, שזה הרוגבי פחות טוב לדעתי, תופס תאוצה יותר באי הקטן, והיוניון מאבד את הכוח שלו לאט לאט. אבל בכל זאת, לפני כמה שנים וורלד רגבי שינו את ההחלטה לגבי החלפת נבחרות. הם החליטו ששחקן שיכול, שחקן צריך איזו תקופת צינון, אם הוא רוצה לשחק בנבחרת אחרת. וזה בערך 3 שנים או 5 שנים, אני לא בדיוק זוכר את המספר המדויק, אבל טונגה הצליחה באמת לגייס כמה שחקני אול בלקס לשעבר, ושמות באמת עם ניסיון, ושהשם שלהם הולך לפני, שמות כמו צ'ארלס פיוטאו ומלאקה פקיטואה, הם ייתנו לטונגה הרבה ניסיון, אבל בכל זאת אני לא רואה אותם מסיימים מעבר למקום הרביעי. והאחרונה חביבה רומניה, שזה תמיד מוזר לשמוע, אבל רומניה ורוגבי זה שילוב מעניין דווקא. סטודנטים רומנים נסעו לצרפת, הביאו כדור אליפטי איתם בחזרה לרומניה, בתקופת צ'אוצ'סקו בעצם, רוגבי היה די ספורט חשוב ברומניה, היה ממש בעיקר מרוכז בבוקרשט, והנבחרת הרומנית הייתה משחקת מול נבחרות גדולות כמו צרפת, ווילס, באמת הם היו באים לשחק שם, אבל ברגע שרומניה הדיחה את צ'אוצ'סקו, שהרומנים הדיחו את צ'אוצ'סקו ונכנסה למצב כלכלי קשה, בעצם כל ענפי הספורט ברומניה איבדו מהגובה שלהם, ספגו די מהלומה קשה, והרוגבי בפרט, אבל בכל זאת הרומנים היו חברים די קבועים באליפות העולם, הם פספסו רק טורניר אחד ב-2019, בגלל סקנדל כלשהו, שאני לא רוצה להיכנס אליו כל כך, וגם ב-2023 בעיקרון הם לא היו אמורים להשתתף בטורניר בוודאות, הם סיימו במקום השלישי אחרי גיאורגיה וספרד, והיו צריכים להגיע לטורניר הזדמנות אחרונה, אבל הספרדים שיתפו שחקן לא חוקי, וספרד נפסלה, רומניה עלתה למקום האוטומטי, יורופ 2, ופורטוגל קיבלה את הכרטיס לטורניר ההזדמנות האחרונה שרומניה הייתה אמורה להשתתף בה.
ההכנה שלהם לטורניר באמת לא ברמה, לא הייתה משהו בכלל, כאילו, הפסידו את כל המשחקים שלהם, ואני לא רואה מצב שהרומנים עושים איזה משהו באמת מעבר אני לא חושב אפילו שיכול להיות להם נקודת בונוס ברמה הזאת. אז רומניה מקום 50, מבחינתי זה סגור ונעול. טוב, זהו להיום, תודה שהאזנתם. מחר אנחנו נגיע לבית ג', ואם בית ב' הוא בית המוות לדעתי, בית ג' הוא בית הכיף עם נבחרות באמת עם הרבה סיפורים, ובאמת באמת נבחרות נהדרות. אז אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בטוויטר, שטרודל היברו רגבי, עכשיו אנחנו גם בספוטיפיי, גם ביוטיוב, אז מוזמנים לעקוב. עד אז, להתראות.